שלום וברוכים הבאים למהדורת החדשות של מכבי חיפה TV, המהדורה של האתר הרשמי של מועדון כדורגל מכבי חיפה בשיתוף חיפה, חיפה COIL. אז קודם כל נתחיל בחג פורים שמח לכל הצופים שלנו בתוכנית ובמהדורה השבועית הזאת, וכמובן שאין יותר שמח מניצחון בדרבי ושוב לצבוע את העיר בירוק. אז מכבי חיפה אמנם התקשתה במחצית הראשונה, אבל מחצית שנייה השתלטה לגמרי על מרכז המגרש, רפאלוב דבלישווילי. בואו נראה את התקציר. ושומה רוצה את זה בחזרה, ושומה לאמצע! ועכשיו תבוא ההרחקה, חיתוף פעולה טוב, כדור מצוין של גולסה, אבל המהלך האחרון, הנגיעה האחרונה, לא הייתה... הוא מגיע לרפאלוב, דבלישווילי עושה תנועה שמאלה, רפאלוב, פעולה טובה של רפאלוב, משך את הכדור שמאלה, אבל זה רחוק מהמסגרת? עובד, עובד. סיבוב של חמד יורד לדשא, וקינן אומר לו לקור. ועכשיו הוא יגיד לו שעוד פעם אחת ואתה תקבל כרטיס צהוב. שומר מקבל מרפאלו, בכדור הזה לאמצע, חרמון נמצא שם, בסיבוב הכדור הזה בקורב יוצא לו החוצה. וואו וואו. אבל סיבוב מצוין של תומר חמד. הנה משומר לאמצע, הגנה של הפועל לא מסתדרת, חמד בסיבוב, הוא עשה את זה לא מעט פעמים העונה, תומר חמד, וגם קבע שערים במצבים האלה. נדמה לי שהוא החליק. כן. משומר מחלץ. זה היה כל כך מפתיע שאף אחד לא היה מוכן. הכדור צריך ללכת לרפאלוב עכשיו. במצב טוב, רפאלוב, רפאלוב, לרשת! מכבי אחת, הפועל אפס, בדרבי של חיפה. אוטוטו שעה של כדורגל, הטפה חדה, מהירה של הירוקים, ורפאלוב עם השער השביעי של העונה, מקפיץ כ-7,000 ירוקים בעצים, כאן בקריית אליעזר. תמיד איפה הוא רוצה את הכדור, נקבל את זה, אין אף אחד באמצע. בנאדו, תראו איפה הוא נמצא. דבלישווילי! וזה נכנס! והדרבי הזה גמור! דבלישווילי, התגעגעתם אליו? אני מאוד. השער ה-11 שלו העונה, מכבי חיפה, סוגרת כאן עניין במשחק לא טוב שלה, אבל אף אחד לא יזכור את זה. 2-0 לירוקים, דבלישווילי שלא שיחק חודש וחצי, חוזר, מקפיץ את הקהל. הדרבי הזה, גם הדרבי הזה, צבוע כולו בירוק. אז כמו שאמרנו מקודם, חיפה ירוקה לפחות עד הדרבי הקרוב שיתקיים בגביע, רבע גמר. אבל נמשיך לשאר החדשות. יניב קטן, פצוע, אבל השבוע הוא חוזר בהדרגה לאימונים, ומכבי חיפה מקווים שהוא יוכל להיות כשיר לפחות עד הפלייאוף כדי לעזור לקבוצה במאבק האליפות. אייל גולסה נפצע במהלך אחד האימונים, אבל בקבוצה שוב מקווים שעד שבת במשחק מול אשקלון הוא יהיה כשיר. וזה מה שמוביל אותנו לחדשות הבאות. מכבי חיפה תפגוש בשבת בשעה 5 בקריית אליעזר את הפועל אשקלון. משחק לא פשוט, מכבי חיפה רוצה לשמור על המקום הראשון. בואו נשמע מה היה לשוער הקבוצה ניר דודוביץ' להגיד לפני המשחק הזה. משחק קשה, גם לפני המשחק וגם אחרי המשחק אנחנו מעריכים את הפועל חיפה, קבוצה טובה שגם ניצחה את מכבי והפועל תל אביב, ואנחנו גם מצפים שיכבדו אותנו ויעריכו אותנו. אבל זהו, מבחינתנו נגמר, ואנחנו עם הפנים קדימה לאשקלון. כל קבוצה שבאה נגדנו נלחמת על החיים שלה, ואפשר להגיד משחקת סגור, וזה לא פשוט. אנחנו מבחינתנו גם במהלך השבוע עובדים גם על משחק נגד שיטת משחק הזאת. כשאנחנו כובשים גול ראשונים אז הרבה יותר קל לנו והמשחק נפתח, ואם לא אז יותר קשה, אבל זה נורמלי, ככה זה בכל העולם, שקבוצות עומדות ומסתגרות, אז יותר קשה להגיע למצבים. לא מתייחס להפועל תל אביב כאל טראומה, ברור שזה היה הפסד כואב ולא ציפינו לו, אבל כשאתה משחק כדורגל לאורך עונה שלמה, יש גם משחקים כאלו, זה לא... אתם עשיתם איזה טראומה, אצלנו בסך הכל זה הפסד כואב שאנחנו מרים עם את הראש, אין לנו ברירה, יש אחרי זה עוד משחק. הפועל תל אביב באמת קבוצה נהדרת. מכבי חיפה יש לה בסיס הרבה יותר טוב, כי ברגע שלהפועל תל אביב יעזבו את המספר שחקנים שמעותיים אצלהם, הם יהיו בבעיה קשה. מכבי חיפה יש לה תמיד בסיס חזק ויציב, ולכן לאורך שנים מכבי חיפה זה המועדון הכי טוב.
כמובן שהמרוץ בין מכבי חיפה להפועל תל אביב יישאר עד הפוטו פיניש, לפחות כמו שנה שעברה. נקווה שזה לא ייגמר כמו שנה שעברה. אז עד כאן המהדורה לשבוע הזה. אני רפאל קבצה, שיהיה חג פורים שמח. נתראה כאן גם בשבוע הבא.